שמח היום, כתבה ריקי זקן. אני שמח היום, בלי סיבה מיוחדת. אני שמח, כי זורחת השמש, כי היום יפה. אני שמח להתחיל את היום הזה. אצעד ואקטוף תותים בשדה, ויבוא הכלב ותבוא הציפור. נשיר יחד, כמה טוב היום. טוב היום ונעים, נטייל בין הפרחים, נריח את האדמה. אני, הכלב, הציפור וגם דבורה, כולם הצטרפו כשישמעו כמה אני שמח. היום, בלי סיבה מיוחדת, כולנו נשיר. נשמח את היום להתחיל בגיל